היי חברים, אני רוצה להראות לכם היום פלטפורמה ממש מדליקה על מנת ליצור אבטארים. כל תלמיד יוצר לו אבטאר, הוא מציג את עצמו דרך האבטאר הזה. הם גם יכולים ליצור כל מיני דמויות שונות, למשל דמויות מספר שקראנו, סיפור שקראנו, טקסט, סיפור תנכי אולי, או דמות היסטורית, ולעצב אותה. להעלות אותה אולי לשקופית ולכתוב תיאור מתאים. אז אנחנו נכנסים ל-SP, שזה בעצם South Park, קיצור של South Park, דמויות בסטייל הזה. sp-studio.de אוקיי? sp-studio.de מיד תתקבל הדמות הזו, וכדי לעצב אותה צריך ללחוץ עליה. למשל, לוחצים על האור שלה, ואז מתקבלים פה כל מיני אפשרויות, מתקבלות כל מיני אפשרויות. למשל, color, פה color, משנים את הצבע. צבע של הדמות. למשל, לוחצים על האור פה, ואפשר לשנות את הצבע. לוחצים על החולצה, ואפשר לשנות את הצבע. וכדומה. עיניים. אוקיי. אני עושה X, ואני עוברת עכשיו למשהו אחר. כאשר פה למעלה, יש לי כל מיני אפשרויות. יש את זה, יש את זה, שזה הבעת הפנים, צבע, ושפם, חיוך וכדומה. ידיים. מראים לי את הידיים, את הכפפות, שוב שינוי של צבעים וכדומה. יש לנו שיער, כל מיני סוגי שיער, זה פה, תחת שיער. יש לנו שפם, תחת שפם. יש לנו את החולצה. יש לנו את המכנס. וככה ממשיכים לשחק עם זה פה למעלה, משקפיים וכדומה. כשסיימתי, אפשר לעצב את הרקע ודברים נוספים. למשל, המתנה הזאת תראה לי חפצים שהדמות מחזיקה. והכף רגל הזאת תראה לי בעצם איזושהי חיה שאפשר לצרף לתמונה. ותחשבו שאם עושים למשל דמות היסטורית או דמות מסיפור, אז החיה בעצם נורא ממחישה דברים שהיו בסיפור ואת ההבנה של התלמיד. פה יש רקעים, הריבוע הזה הוא רקעים. כך שהרקע גם ממחיש משהו שנאמר, שנלמד, אז יש פה משהו של ייצוג המידע באופן חזותי. לאחר שסיימתי, אני אלחץ פה על שמור, ואני אלחץ Download as Image, וזה ירד לי למחשב, ובסוף ייפתח כתמונה. כמובן שאת זה אפשר לעלות לכל מקום, או פשוט להדפיס, או פשוט להראות לחברים ולשתף, לעלות לפדלט, או כל מסמך שיתופי אחר. מקווה שאהבתם, תהנו, ואל תשכחו לעשות לייק לסרטון, וניפגש בסרטון הבא. ביי ביי!